היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני בעצם אתן לכם 10 טיפים לחיים מאושרים יותר. אלו בעצם סתם טיפים שחשבתי עליהם, שלפי דעתי אני חושבת שיכולים לעזור לכם. זה לא עובדה, זה פשוט עצות שנראה לי שיכולות להתאים, וזה... אלו הטיפים שעוזרים לי, אני משתמשת בהם, אז למה שלא גם אתם תנסו אותם? אז בואו נתחיל. הטיפ הראשון זה בעצם להיות ספונטניים. תמיד ספונטניות מכניסה לנו סוג של אדרנלין, כיף כזה. חברה אומרת, תגידי, בא לך לבוא לים? ואת כזה, יואו, אני עכשיו במיטה ואין לי כוח. אז לא, במקום זה תגידי, את יודעת מה? זורם לי. ויאללה ים ו... פתאום חוויה ואתם נהנים וכיף חיים משוגעים. הטיפ השני זה לשנות את השגרה שלכם. שגרה בדרך כלל זה משהו ששוחק, משעמם, וכן, כדאי להחליף אותה מדי פעם, לשנות איזה משהו קטנטן בשגרה שלכם. גם אם זה בדבר הכי קטן שיש, כמו מוצרים שאתם משתמשים בהם, אוכל שאתם אוכלים, כל דבר, פשוט לשנות את זה מדי פעם, לשנות את הלוז שלכם בשבוע, ביום. ככה לעניין את החיים ולאתגר אותם טיפה. טיפ שלישי ששמע לכם מאוד קיצ'י, אבל זה נראה לי די נכון. זה בעצם להעריך אנשים ודברים בחיים שלכם. להגיד לאנשים עד כמה אתם אוהבים אותם. בעצם זה תמיד נותן הרגשה טובה, וזה גם נותן להם הרגשה טובה, וזה באמת... זה משהו שלדעתי מאוד ישמח אתכם לדעת שאתם גורמים למישהו אחר הרגשה טובה, וגם שאתם באמת מספרים להם עד כמה אתם מעריכים אותם. זה תמיד גורם אושר. 4. להסתכל על חצי הכוס המלאה. כן, כמה פעמים אני אומרת את זה. יש לכם הרבה דברים שליליים, ובאותו רגע נורא קשה ורע, עדיין, לכו תסתכלו על הצד החיובי בדבר, גם אם אין כל כך צד חיובי. תלמדו לקבל ביקורת, תלמדו להתמודד עם דברים, פשוט תסתכלו על הצד החיובי, על הצד הטוב, על איך לתקן, איך לשפר, זה תמיד יוביל אתכם קדימה לעבר האושר. 5. לעשות לפחות 3 פעמים בשבוע או כל יום, אם אתם יכולים להכניס את זה ללוז שלכם, לעשות בעצם משהו שאתם אוהבים. אם אתם אוהבים לשחק, לכו לקורס משחק. אם אתם אוהבים לבשל, תבשלו. אם אתם אוהבים לראות טלוויזיה, תראו טלוויזיה. תעשו משהו שאתם נהנים ממנו, שמשמח אתכם, ש... כן. 6. זה לשנות משהו קטן במראה שלכם, או בחדר שלכם, או בבית שלכם, או בכל דבר. לשנות משהו קטנטן. לא... לפעמים לשנות, נגיד, את הלוק, זה משהו שכזה מכניס טיפה ספייסי כזה. זה כיף כזה, צבעתי את השיער לבלונדיני. סתם נגיד, מה יש לי בפה? צבעתי את השיער לבלונדיני, ואז כולם מחמיאים לכם על השיער, ואז אתם... גם זה הרגשה אחרת, תמיד אומרים שכשצובעים שיער מרגישים אחרת, לא יודעת. פשוט, או סתם נגיד, להסתפר טיפה, או... לא יודעת, לעשות ציפורניים, לעשות איזשהו משהו, זה תמיד... זה תמיד נותן... נותן. או לשנות את העיצוב בחדר שלכם, זה תמיד כיף, זה תמיד מרענן, מחדש. 7. כשאתם עצובים או מתוסכלים, אל תשמרו את זה בבטן. זה הדבר האחרון שאתם צריכים לעשות. למה יש לי משהו בפה? נשמעתי עכשיו כמו סוס. בקיצור, ספרו את זה למישהו, לחבר, לאח, כל אחד. תכתבו את זה על דף, תכתבו את הרגשות שלכם. תוציאו את זה החוצה, כאילו לא בהתפרצות, פשוט תוציאו את זה בעדינות, ואז זה יקל עליכם, אתם תרגישו טוב עם עצמכם. אתם אפילו תרגישו יותר שמחים. 8. אתם עומדים להגיד, מיכל, את מוזרה. כמה זמן אתם מכירים אותי? 2 ומשהו, נכון? אני מוזרה, זאת עובדה. כן.
תחייכו עד שיכאב לכם לחייך. עד שהפנים כאן זה יתקע לכם ותגידו, אאוץ', כואב לי. ככה. תחייכו לעולם, תחייכו לאנשים, תחייכו לחברים, תחייכו לאנשים שאתם לא מכירים, תחייכו ברחוב, תחייכו לכלב, תחייכו לחתול, תחייכו לציפורים, תחייכו לכל אחד. וזה גם ייתן לכם ביטחון עצמי מטורף. שם אנשים יסתכלו, וואו, איזה בן אדם חיובי, שמח, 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 כיף לו. וגם חיוך תמיד איכשהו מכניס בך פתאום, גם אם זה חיוך מזויף, פתאום אתה באמת, לאט לאט החיוך הזה הופך להיות אמיתי ואז אתה מחייך באמת. תשע. תדעו לפנק את עצמכם. תפנקו את עצמכם באיזה מתנה שתקנו לעצמכם, בזכות כסף שהרווחתם ואז תרגישו כזה, אני השגתי את זה בזכות עצמי, עצמאי כאילו יומר. או תפנקו את עצמכם באוכל טעים, תפנקו את עצמכם באיזה מופע שבא לכם לראות, תפנקו את עצמכם בכל דבר שיכול להעלות לכם חיוך על הפנים. ועוד משהו, בדרך כלל אומרים שאם אתם צופים הרבה או יותר מדי בחדשות, בסרטים דרמטיים או בדברים כאלה, אז זה לרוב מלחיץ אתכם, זה הופך אתכם להיות אנשים יותר פחדניים או מתוסכלים או עצובים. בגלל זה אני ממליצה לכם, תצפו הרבה בקומדיה, ככה אתם תצחקו הרבה. סדרות מצחיקות, בידור זה תמיד טוב ותמיד משאיר אתכם ההרגשה של אחרי שאתם רואים את זה, זה כזה הא-הא-הא. לעומת זאת הרגשה של אחרי סרט דרמה זה כזה בקיצור, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ושנהנתם. אני מקווה שיהיו לכם חיים מאושרים. ביי!